אנחנו מדברים על פעילות התקפית גם בלבנון וגם ברצועת עזה, שם פעלנו קרקעית ואווירית, תקפנו מאות מטרות טרור וחיסלנו למעלה ממאה מחבלים. בזירת הצפון כלי טייס בלתי מאויש חודר ועושה את הדרך עד להרצליה, אירוע חמור מאוד, תקלה חמורה של מערכות ההגנה האוויריות, הוא פוגע בבית אבות בהרצליה, לא גורם לנפגעים מלבד מספר קשישים שנכבלו בדרכם למרחב מוגן. בנוסף, הפעילות הקרקעית מתרחבת בקו הכפרים הראשון, ואם נקפוץ לזירת הדרום ברצועת עזה, שם אנחנו מדווחים על התרחבות הפעילות באזור מחנה ג'באליה. גדוד צבר של חטיבת גבעתי בפיקודו של סגן אלוף מתן אל גרבלי הצליח להרוס שם את המחנה כמעט לחלוטין, וכמובן לחסל לא מעט מחבלים ולסכל את תשתיות הטרור שהיו שם. גם במרכז הרצועה אוגדה 252 פועלת, וכמובן בדרום באזור ציר פילדלפי אוגדה 143, הלא היא אוגדת עזה, ממשיכה לעבוד.